תיעוד רגע הוצאת הסלמון. רות, מה יש לך להגיד? אה, זה סרט. לא צלם, לא צלם. אל צלם, המקצועיות פה לא בשיאה. יופי רונן, פחות הוא מנקה. תלמד, ניצן, תלמד, מלכלכים מנקים. רונן, מה יש לך להגיד לקרוביך אשר בנכר? הכי טוב יישאר באמריקה. בדיוק. מה יש לכם לחפש פה? לא הבנו. סתם, הכי כיף בכלל. בואו תסביר לנו פה על המנה. תראה, אצלם עכשיו שלג. תסביר לנו פה על המנה. זה אצבעות חציל בלדי מטירה, שעורבב עם עגבניות שנקטפו בשש בבוקר. עגבניות עם שחלות כאלה גדולות. והם ביחד, יש סינרגיזם כזה, סינטואציה פוליטנית ביחד, שהכל משתלב לכדי מעמד אחד בלתי הפיך. אמצעי. אמצעי. ואיך זה יוגש? החושך יעלה לנו את הרמה של הסינרגיזם ביחד וה... אה, שאלת איך יוגש? בצלחת. נראה לי שהמרק הולך להיות קינוח. יש יותר מדי אוכל, אין זמן עד שאוכל במרק. במרק? כן, או אם מישהו ממש רוצה כאילו... דבר? אלא. תגידי לניצן ול... לניצן ולזוהר. תגיד לה, מה עשית לה ליד? תשכח את הבעיה. תגיד לי, עידית, הכוסברה תפתור את כל הבעיות. מה להגיד לך? עידית, הכוסברה פה. איפה? זה הולך להיות כוכב הערב. עידית, אני לא יודע אם מותר לך לראות את זה. חבל שאת לא יכולה להריח. אין אפליקציה כזאת? תעשה את האפליקציה של הריח. טוב, מילות סיכום לפני אמזון. מחכים למנורים. כרגיל, מחכים למנורים. סיגל, איפה המנורים? כן, סיגל, המשפחה שלך לא מתפקדת. סיגל, אנחנו רעבים. זה לא ייצוגי מספיק לכולך. אצל סיגל כבר הכל היה ערוך, עומד דום. כולנו מקנאים במנה חמה שלך. רוצו.